היי, אני חזי דין, והמקצוע שלי הוא להיות קוסם, כלומר לבצע את הבלתי אפשרי, מבלי לגלות לכם איך זה פועל. אז אם אתם אנשים סקרנים שמחפשים תשובות, אני מזמין אתכם לאירוע השקה של כתב העת המדעי Frontiers, מדע לצעירים. שם תוכלו לקבל תשובות לשאלות כמו, האם מכוניות מסוגלות לנסוע לבד? מה צריך לעשות בשביל להגיע לירח? האם נוכל להדפיס איברים? ולמה אני מרגיש פרפרים בבטן כשאני מאוהב? חוץ מזה, אני עומד לגלות לכם גם כמה מהסודות שלי. אז כל זה קורה ביום שישי, ה-18 באוקטובר, בשעה 10 בבוקר, בתיאטרון הקאמרי בתל אביב. כולכם מוזמנים ומוזמנות. הכניסה חופשית. מחכה לראותכם. להתראות.